Thank you.
The sixth station. Here Veronica wipes the face of Jesus. There was in him no stately bearing to make us look at him, no appearance that would attract us to him. He was spurned and avoided by men, a man of suffering, accustomed to infirmity. About suffering, they were never wrong, the old masters. How well they understood its human position, how it takes place while someone else is eating, or opening a window, or just walking dully along. Ateva sholet be'akol, זאת אומרת שהכל זה הטבע, ואנחנו בעצם נתינים קטנים בתוכו. אלוהים הוא הטבע, ולכן לכל דבר יש חשיבות, ולכן לזה שהחרש חורש את השדה יש את אותה משמעות כמו של האיקרוס שנופל מהשמיים. ולכן בתוך הפלנטה הזאת יכולים לקרות דברים קטנים, טריוויאליים, לצד דברים גדולים. השמש זורחת, והיא הייתה צריכה לזרוח, והיא מאירה את הרגליים הדקיקות האלה שטובעות בתוך המים הירוקים. זה באמת דבר די רציני, לא? אני חושב שזה כאילו היה משאיר אותנו פעורי פה אם פתאום היינו הולכים ברחוב ומישהו היה נופל מהשמיים אל תוך המים. אבל בגלל שהספינה הזאת צריכה להגיע לאנשהו, אז אנחנו עושים כזה וואו וממשיכים הלאה.